ראינו שרבי פנחס בן יאיר עבר על יד הבית של רבנו הקדוש וראה שיש בכניסה לבית, יש שם שתי פרדות. יש שם שתי פרדות, אמר רבי פנחס בן יאיר, יש כאן מלאך המוות. יש כאן מלאך המוות בבית, אני לא נכנס. אומרת הגמרא, אמר רבי יהושע בן לוי, למה נקרא שמן ימים? למה קוראים לפרדות בשם ימים? יוד מם יוד מם, כמו ימים, אבל הניקוד של היוד בהתחלה זה עם צרה. ימים, ימים. ככה כתוב גם בפסוק. הוא ענה אשר מצא את הימים במדבר. ימים זה פרדות. פרדות זה כשמרביעים חמור עם סוסה, יוצא פרד. אומרת הגמרא, למה נקרא שמן ימים? למה קוראים לפרדות בשם ימים? שאימתם מוטלת על הבריות. ימים מלשון אימה. אומרת הגמרא, למה אימתם מוטלת על הבריות? דאמר רבי חנינה, רבי חנינה הגמרא אומרת, זה לא רבי חיים מנדוסה, רבי חנינה הגמרא אומרת שהוא היה רופא, כך אומר ראשי, הוא היה רופא. מימי לא שאלה מידם על מכת פרדה לבנה וחיה. לא היה מציאות כזו שבן אדם התייעץ איתי על מכה שהוא קיבל מפרדה לבנה, ואותו אדם, אחרי שהתייעץ איתי, נשאר בחיים. אנשים באו לשאול איך מתרפים, אבל כולם מה שניסיתי לייעץ להם לא שרדו. שואלת הגמרא, ואקה חזינה דחיה? אומרת הגמרא, אני רואה שכן יש אנשים שחיים. רואים? לך תחפש, תראה שיש אנשים שחיים, גם למרות שקיבלו מכה מפרדה לבנה. אומרת הגמרא, אמא, אמא אומרת הגמרא, וחיית. אומרת הגמרא, לא הכוונה שבן אדם לא חי. אנשים המשיכו לחיות, אבל לא התרפאה להם המכה. המכה תמיד נשארה, נשאר צלקת שם. אומרת הגמרא, ואקה חזינה דמיצי. אומרת הגמרא, אנחנו רואים שאנשים כן מתרפים מפרדה לבנה. אומרת הגמרא, דחיברן רש קראיו כאמרינה. אומרת הגמרא, מדובר פה רק על סוגי פרדות כאלו, שכולם מכף רגל עד ראש, הכל לבן. אומרת הגמרא, שם מי שחוטף מהם מכה, זה מכה קשה, מסוכנות. אבל אומרת הגמרא, אם יש לך פרדות שהן לבנות, אבל לא עד קצות הרגליים, אומרת הגמרא, שמה ייתכן, ובן אדם כן יוכל להתרפות מהמכה. מה זה בין הזה? אני מבין בזה, כנראה שזה יותר עוצמה, לא יודע. ספרה אדומה, תראה ספרה אדומה. זה משהו שלא רואים אותו. אומרת הגמרא, עוד דבר שאומר לו רבי חנינה. עוד דבר שאומר רבי חנינה, אין עוד מלבדו. כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אתה הורית לדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. אמר רבי חנינה, אפילו כשפים. פירוש הדבר, אם הקדוש ברוך הוא לא גזר על בן אדם שיענש על ידי כישופים, כישופים למרות שיש להם כוח גדול, אבל אם הקדוש ברוך הוא לא גזר על בן אדם שיענש בזה, אז לא יקרה לאדם שום דבר. אין להם כוח להשפיע על בן אדם. זה מה שלומדים ממה שכתוב, מה שהיה במצרים. במצרים הרי כתוב כולם מלאה בכישופים. אדם נכנס לא יוצא משם. הכל כישוף. ואף על ביכם מה אתה רואה? שעם ישראל יצאו ממצרים, ללמדך, אומרת הגמרא, אין עוד מלבדו. הכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה. מספר את הגמרא, האי איתתה, אומרת הגמרא, הייתה אישה אחת, דאבת כמאדרה למשקל אפרה מיטוטי קראה דרבי חנינה. הייתה אישה אחת שרדפה אחרי רבי חנינה, רצתה, היא הייתה מחשפת, רצתה לקחת את האפר איפה שהוא דורך, כל מקום שהוא הולך, רצתה לקחת בלי שידע, כדי להרוג אותו, על ידי כישופים. עוד גמרא שלמדנו. כן, על ידי כישופים. אמר לה, הוא ראה אותה. אמר לה, שקולי, את יכולה לקחת. לא מסתיים מלתך. את לא תצליחי. לא תצליחי עליי. למה? אין עוד מלבדו כתיב. זאת אומרת, אותה אישה הזו, היא הייתה מאמינה בכוח של הכישוף, שיכולים להעמיד גם אדם צדיק כזה, כמו רבי חנינה. זה כפירה בקדוש ברוך הוא. כתוב לך שפעם אותך היה חום השקעה. השאלה מול הרג אותה. היה את הכוח, כן. גם היה לו את הכוח, כן. משמעית מותר להרוג את הקדוש ברוך הוא? יהודיה, כן. יהודיה? לא, גויין לנו את ה... אסור להרוג? כן, אבל גם היום, גם הם, אנחנו לא הורגים. גם לנו, לא ניתמנו בידיים שלנו את הכוח. גם היום יש לך שפי. אז למה להרוג אותם? בטח, קורות בקפה, בעלות אור, בטח. לא, בקפה זה לא בר שפעה.
עתידו. זה אותו רעיון. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, ואמר רבי יוחנן, למה נקרא שמן כשפים? למה לכל הכישופים קוראים בשם כשפים? שמכחישים פמליה של מעלה. מכחישים פמליה של מעלה, זאת אומרת שיש להם כוח נגד הקדוש ברוך הוא כביכול. אז שואלת הגמרא, מה עוזר מה שרבי חנינא אומר לה? את לא תצליחי בגלל שלא מלבדו, הקדוש ברוך הוא שומר עליי. אבל הרי זה כוח של הכישוף, הכוח של הכישוף זה חלילה משהו בעוצמה נגד גזרתו של הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, שאני רבי חנינא דנפישה זכות. רבי חנינא אומר את הגמרא, יש לו כוח גדול, כוח גדול, הקדוש ברוך הוא שומר עליו. חנינא, חנינא, זה הייתה, היה מורה, לא רבי חנינא דוסה, היה מורה בתקופה יותר מאוחרת. רבי חנינא ושרבי חנינא. כן, כן, כן. אז במדרש מביאים בזה, למשל, למה הדבר דומה, ל... כן. מה? שהקדוש ברוך הוא יציל אותו. זה כוח של צדיקים. נראה, בעת יש בזה... מפרשים מביאים, ואם משל למה הדבר דומה, פעם היה איזה מלך שרצה לדעת איזו טובה מסוימת לאחד מהאנשים שלו. אז אחרי זמן מסוים, המלך נתן רשות לתליין להמית את כל מי שחטא אי פעם נגד המלך. אם האיש שמצא חן, כך אומר המדרש, האיש שמצא חן בעיני המלך, הוא לא חטא למלך אף פעם, אז אין לו מה לפחד מהתליין הזה. כי כל הגזרה של המלך זה רק לחפש את אותם אלה שחטאו. אבל אם באמת אותו בן אדם הזה שמצא חן בעיני המלך והמלך רוצה להטיב איתו, אז הוא כן עשה פעם איזשהו מעשה, אז לא יהיה ברירה. למרות שיש לו מעמד מיוחד אצל המלך, אבל התליין יגדה אותו. אותו דבר גם לגבי כוח של כישוף. הקדוש ברוך הוא ברא כוחות של כישוף. הקדוש ברוך הוא נותן להם את היכולת גם כן להזיק. אבל למה? כל מי שהוא לא צדיק. כל מי שהוא לא צדיק גמור. אבל אדם שהוא צדיק גמור, אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו, יש לו הגנה מהקדוש ברוך הוא, ששום כוח של כישוף לא יכול. כל דבר. הוא לא מאמין בשם, אז הוא מפחד מזה, מפחד מזה, וחושב שזה עושה לו על מה, וזה עושה לו על מה, ולא עושה לי זה חמש, ולי זה חמש. זה מה זה, זה אתה חליל... אני משפחד מהרע, אתה יודע שגם אני יודע שם. נכון, המשפחד. נכון, כן. מי שיפחד מהרע, יפחד מהרע. עוד דבר אומר... אבל מה אומרים? 95% מבטא. לא צריך לחשוש לזה. 99%. לא צריך לחשוש לזה. כתוב, ישמר מעין הים. כן, לא לחשוש לזה, לא לחשוב את זה כל הזמן. ישמר כן, אבל לא להגזים. לא להגזים, לא להגזים. אבל ישמר, אבל לא זה כאילו... כאילו, כל דבר, חמצה, חמצה. אני משנה, אני תוקף את זה, אני אחרת. נכון, לפעמים אדם ש... אני גם אנשי בטחה. כל אחד, מכל אחד צריך לחשוש. בגלל בכוונה, לא דווקא בכוונה. אין דבר עושה. אמר רבי חנינא, עוד דבר אומר את הגמרא, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. פירוש הדבר, אין לך אדם שמקבל מכה, אין שום בן אדם שמקבל מכה בעולם למטה, אלא אם כן הכריזו על זה מלמעלה. מישהו נותן לך סתירה, מישהו מכה אותך, מישהו אומר לך איזה מילה, תדע לך, זה כבר נגזר. שנאמר, מהשם יצעדי גבר קוננו, ואדם, מה יבין דרכו? כמו של דבר, אפילו דבר קטן שאדם מקבל, משמיים באים לעורר את אותו אדם. לא סתם קיבלת את המכה. לא סתם פגעו בך, לא סתם העליבו אותך. הכל משמיים. שידע משמיים, כדי שאותו אדם... אבל אפילו עושים טעויות, איך לדבר? גם זה משמיים. קיבלת מכה גם מישהו בטעות, מישהו עבר ברחוב, פתאום נותן לך איזה סתירה. מה קרה? הוא רק רצה להרים את היד, אבל במקרה היד שלו פגע בך. תדע לך, זה מגיע משם כדי להוריד את האדם, לחזור בתשובה. וככה זה בצורה יותר קלה. כאשר שבאדם מתחיל לסבור איסורים וכאבים, הקדוש ברוך הוא מה שנקרא אומר לו, אני מקדים לך בדיוק, תתעורר פה בדבר קטן. כן, זה ודאי, כן, לא נגיד, כן, ודאי, זה כתוב, אסור אדם ללכת למקום של סכנה ולהגיד אני בוטח בקדוש ברוך הוא, כן, ודאי. אמר רבי אלעזר, דם ניקוף מרצה כדם עולה. אומרת הגמרא, אתה שומע משה מה שכתוב פה, אם אדם יוצא לו דם, יוצא לו דם, איזה מכה שהוא קיבל באצבע ברגל,
אומרת הגמרא זה מכפר כמו דם של קורבן עולה. אדם שקיבל איזה פצע ברגל, יוצא לו דם, נחשב בעיני הקדוש ברוך הוא, כפרה לאותו אדם, כמו שהוא הקריב קורבן עולה, וזאת. אמר רבא, רגע תקשיב, עוד לא סיימנו. אמר רבא, דווקא אם זה בגודל ימין, באגודל הימנית, באגודל הימנית של הרגל, של הרגל, ובניקוף שני, זאת אומרת בפעם השנייה שהוא מקבל, לא בפעם הראשונה. שיוצא דם בפעם הראשונה, זה לא, עדיין לא מחפר, רק בפעם השנייה. בדרך כלל, מה הרעיון בזה? בדרך כלל אדם, אדם בדרך כלל מזיז את הרגל הימנית. אם יש לו איזה אבן ברחוב, כדי שהוא לא יתקל בה, אז הוא נותן איזה בעיטה. על ידי זה שאדם נתקל פעם ראשונה, לא הצליח להזיז את האבן, אלא האבן הייתה חזקה יותר ממנו, והוא קיבל מכה, אומרת הגמרא, זה גורם לבן אדם צער גדול. אבל אחרי שמה שנקרא הפצע עדיין פתוח, הוא הולך ברחוב ומקבל עוד הפעם מכה באותו מקום. זה כואב, אבל כואב. שם הפה של קבר צעקות על לב השמיים. זה כואב, אבל. שם זה כואב, כואב. אז אומרת הגמרא, שמה, זה מכפר לאדם על כל העבירות הקודמות שלו, כאילו אומרת הגמרא, כאילו אומרת הגמרא, הוא הקריב קורבן עולה. רגע, עדיין לא סיימנו. אומרת הגמרא, אבל כל זה שהוא קיבל את המכות, זה לא כמו שאתה אומר, משה, שאתה מחכה לקבל, שמישהו ייתן לך. והוא דכעזי לדבר מצווה, רק בתנאי שבשעה שהוא הולך בדרך לעשות איזה מצווה, אז הוא קיבל את המכה באבן. בפעם הראשונה ובפעם השנייה, אז אומרת הגמרא, יש את ההגנה. זאת אומרת, שאף על פי שתמיד אנחנו יודעים, ששלוחי מצווה לא ניזוקים. אבל יש מצווה ניזוקים. רגע, אבל אדם שמהרהר, אדם שמערער בעבירה בשעה שהוא הולך לדבר מצווה, אין לו את ההגנה הזו. אין לו את ההגנה הזו של שלוחי מצווה אינם ניזוקים. לכן אומרת הגמרא, אם אדם קיבל מכה פעם ראשונה בשעה שהוא הולך לדבר מצווה, אנחנו רואים שעדיין זה לא מכפר לו. למה? כנראה זה בגלל שהוא הרהר, חשב מחשבה לא טובה. אומר רבא, אבל אם אחרי שזה כבר פעם שנייה, שם מה שנקרא כבר, הוא קיבל את העונש שלו על מה שהוא הרהר הרהור של עבירה. אז עכשיו אומרת, מה ודאי, זה רק בא לכפר על ה... זה בא לכפר? בא לכפר, למה? כי כל קורבן עולה, תמיד בא לכפר על הרהור הלב. אז גם פה זה מכפר על הדבר הזה. אני קיבלתי מעמוד, רזי בעמוד עם הראש. נכון. ראש ישיבת פונוביץ', הרב שח זצ"ל. אז הוא פעם אחת ידוע שהוא כל פעם שהיה הולך ברחוב, לא רק ברחוב, תמיד הוא היה הראש שלו בלימוד, הוא אפילו היה הראש שלו בדברי בטלה. ידוע שפעם אחת הוא נתקע בעמוד חשמל. הוא נתקע בעמוד חשמל. רגע, תשמע. שים לב. עמוד חשמל, מי זה? הוא נתקע בעמוד חשמל וביקש סליחה. לעמוד? אמרו עליו, אמרו עליו הרבי פנחס בן ירמיה, מימיו לא בצע על פרוסה שאינה שלו. פירוש הדבר כמו שראינו קודם, שהרבי פנחס בן ירמיה היה זהיר לא ליהנות מאחרים. אפילו כזית לחם משל אחרים הוא לא אכל. אומרת הגמרא עוד דבר, ומיום שעמד על דעתו לא נהנה מסעודת אביו. זאת אומרת, מיום עומדו על דעתו, עומדו על דעתו זה כבר בר מצווה. אז זאת אומרת, אדם... כן. אביב זה ביולוגי. כן. כן, כן, כן. אביב הביולוגי. רק עד הצרכן ידע מתוק בשר ודם, כולל גם אבא שלו, מה? מה זאת אומרת, שלא נהנה מאבא שלו? אז הוא רוצה ישירות. לא, אז הוא רוצה ישירות. אז הוא רוצה ישיר, הוא רוצה ישיר. כמובן שהאורחים שלו הסכימו, הבינו את הפרישות שלו, את הגדול שלו. אדם שרוצה, אדם שרוצה להחמיר על עצמו הדברים האלה, אין בזה עניין של גאווה, אין בזה עניין של גסות הרוח, שבאדם מתנהג בצורה כזו. כמובן, שבאופן כללי גם כתוב שאסור לאדם ליהנות מאחרים, כמה כתוב שונא מתנות יחיה. אבל אדם שנמצא הכנסת אורחים, נמחוק את המצווה הזו, ודאי שלא שייך. רק הכוונה היא שאדם רוצה להחמיר על עצמו, למרות שהוא מתארח בכל מיני מקומות, הוא לא רוצה. אז לכן בעצם, זה בעצם ממשיך את מה שרבנו הקדוש ניסה לארח אותו, והוא לא הסכים. בחזור שהוא אמר לו, אני כן מסכים, בגלל שפשוט נדע לו אוכל בכלל. זאת אומרת, גם כשהוא החמיר על עצמו, זה לא על מנת שהוא יגבה ברעב. בהלוך, להפדיון שמועים עדיין היה לו אוכל, כלומר בחזור לא היה לו כבר אוכל, אז לכן הוא הסכים לקבל. בסופו של דבר, משמיים מנעו ממנו גם את זה. מנעו ממנו גם את זה, להמשיך עליה את אותו הקפדה שהוא היה מקפיד. ברוך ה' אלוהינו, אמן ואמן.